כאן שידורי ישראל מירושלים. שלום רב וגמר חתימה טובה. השעה 2:30. דובר צהל מוסר כי סמוך לשעה 2:00. ישראל מופתעת ובלתי ערוכה לקראת התקפת הפתע המתואמת בתעלה ובגולן. נקלעת אל תוך חלום בלהות. גודל התבוסה שנחלה מצרים בשדה הקרב באה על ביטויה בהודעה צנועה ויבשה של דובר צהל, בה נאמר: כוחות צהל הגיעו לאזור העיר סואץ, איתרו את הארמיה השלישית המצרית וניתקו אותה משאר הכוחות המצריים שממערב לתעלת סואץ.